אכבר בנאים. תראה אותי, תראה. היא עמוקה עוד. היא עד עמוקה. כן, שתנו את זה בפורום. מאמון, אל תקלל, זה לא יפה. אוקיי, בסדר. לא כולם בצד אחד. תינוק, לך אחורה, תינוק. אני? כן. הילד שילך אחורה. אני באמצע, יושב. סגרת לה את הגלד שאני רואה, אתה לא נתן לה לזוז, אה? זה כמו שאתה אומר. מה זה? תמיד אומרים לך, אתה אומר איזה יופי. תאונה שחורה. אני מסתכל מבחוץ, לא מה שאתה... תהליך. פלמידה ככה, הוא דופק עליו. תהליך הזה, סופו לא טוב. תראה, הוא מבואס, כי הוא יודע מה יש לו. אבל אם זה יוצא משהו אחר, מאמון, למה אני אעשה לך? לא יוצא משהו. לא, אנחנו לא דגים. פופ. וואי. נשבר הרולר? חכה. וואי. נשבר הרולר? נשבר לו הרולר. רולר. נשבר הרולר. לא. תעבור, עזוב. וואי. عزام تعال وراي هو يقدر يطير وقت تعال اقعد מטה. איזה גודל, יו. איזה גודל לי, חבל על הזמן. הרפה. איזה גודל. וואי. לא תרביץ עליה מה שלכם חתיכה גדולה? רק תלך, וואי, זה רצוץ. בוא'נה, זה בהמה יפה, איזה יפה, הוא תפס לו את הפה? מה נשבר? אני אומר לכם, אני לא אומר אבו נפחה, אני אומר לוקוס. 29 קילו. אני אומר לוקוס. לוקוס גדול, 6 קילו. זה אבו נפחה. לא אכפת לי שיהפוך ללוקוס. רגע, יא תינוק, אתה תהפוך את כל השיח בחיית רבאק, תינוק. די, רק כשאני בא לפה אתם זה? אז שחררו לוקוס. חוט. אבו נפחה, 26 קילו. וואי, אל לזרוק אותו. זה טוב, אבו נפחה זה יפה. זה סיני אוהב אותו. 8 קילו אבו נפחה. אם אתה לא רוצה אותו, תביא לי אותו. אני אביא אותו לבן אדם, אוכל אותו, שותה את האמא שלו. די. אמרתי לכם, אבו נפחה. וואי. 28 קילו, 800 קילו. איזה מותק. הנה זה מה, איזה שיניים בן הזונה.